לוקח שני דברים ומערבב אותם במילקשייק, האם זה השילוב האידיאלי, וזה שילוב בין תורה לחיים, או אולי יש צורות אחרות של חיבור, כשהתורה מקבלת את המרכזיות שלה, וכל הכלים, רקחות וטבחות, הם באים לעזור לה, תקבל ביטוי. הסרט שאני רוצה לשתף אתכם בו זה איזשהו סיכום של חוויה ש... אחי, תחפש חברות החדשה, טוב? לא הייתי רציני היום? הכל טוב. אם אני מתמסר למשהו, עוד לפני שהכרתי אותו, זה גורם לי להכיר אותו, זה גורם לי להתחבר, זה גורם לי לרצות, לאהוב, לחיבור. אבל אני יכול להתחיל גם מהיכרות, זה שאני מכיר את הש"ס, אני פוגש אותו, אני פוגש את התורה, אז זה מוליד בי רצון, זה מוליד בי חיבור, זה מוליד בי מסירות. קדיש. יגאל אבי תירא שמי רבה. אמן. אמן. אמן.